אני אורי, אהלן, אני פעיל בתנועת מאבק סוציאליסטי, אני אנחה היום את הדיון. לפני שנתחיל, אני אציין שאתמול אחר הצהריים, בזמן שהיינו כאן, התקיימו הפגנות ענק ברצועת עזה. 20 אלף איש הפגינו מול הגדר, מאות מהם נפצעו, ושבעה מהם איבדו את חייהם. ההרוגים אתמול הם מוחמד אלחום, בן 14, איאד אלשאיר, בן 20, מוחמד ווליד עניה, בן 24, בסם שחסה, בן 24, נאסר מצבח, בן 12, מוחמד אנשאסי, בן 18, ואשרף אלאוודה, בן 26. מתחילת ההפגנות, במרץ האחרון, נהרגו כ-190 מפגינים ויותר מ-20 אלף נפצעו על ידי הצבא הישראלי. עוד כחצי שעה אחרי שאני אראה כמה סרטונים וישה יציג דברי פתיחה, אנחנו נעלה פה על, על המסך את איסאם חמד, שכבר נמצא בטלפון עם עמר מאחורה. איסאם חמד הוא מתגורר ברצועת עזה, הוא אחד החברים המובילים בוועדה המארגנת של צעדות השיבה, וזה כבוד גדול בשבילנו לארח את השיחה הזאת איתו, זה גם מאוד מרגש. למעשה, באופן אבסורדי, סם גר שעה נסיעה מכאן. זה פחות ממה שחלק מהחברים מהגליל נסו כדי להגיע לכנס. אבל אנחנו צריכים, בגלל המצור, לדבר איתו בשיחת וידאו כאילו הוא נמצא במדינה מרוחקת. אז אני בטוח שאתם תהיו סבלניים ביחס לכל הקשיים הטכניים ושנתמודד איתם בהצלחה. אבל חשוב לזכור שזה לא תמיד היה ככה. בעבר אנשים מאז היו יוצאים ונכנסים לצורכי עבודה, לימודים, ביקורים של משפחות. עיתונאים ישראלים היו נכנסים לרצועה. והיום עזה, כמו שכולכם יודעים, סגורה הרמטית. המצור על עזה הוא לא רק פיזי, זה גם מצור תודעתי. מצור תקשורתי. הממשלה אוסרת על עיתונאים ישראלים להיכנס לרצועה. אפילו אם מוכנים, אפילו אם הם, כאילו באופן אישי, מוכנים לקחת את הסיכון, אסור מבחינת החוק הישראלי. ואנחנו לא רואים בתקשורת הממסדית קולות של מפגינים מעזה שמסבירים למה הם באו להפגנות, שמספרים איך ירו עליהם אש חיה. אנחנו גם לא שומעים ראיונות עם בני משפחה של תושבים מעזה שאיבדו את יקיריהם מאש הצלפים. במקום זה אנחנו שומעים שורה של פרשנים צבאיים ואנשי צבא, דובר צהל, יושבים באולפן ומסבירים לכולנו בחדשות ש... ההמונים האלה שיצאו להפגין, הם לא באמת רוצים להפגין. חמאס שילמו להם והביאו אותם בניגוד לרצונם. ושזה בעצם לא הפגנות ומחאה עממית, אלא זה טרור בחסות של הפגנות. והכל הצגה אחת גדולה. המטרה של כל הדברים האלה וכל הקמפיין הסתה הקיצוני שנחשפנו אליו בחצי השנה האחרונה, זה להכשיר את הדיכוי המסיבי של ההפגנות. אנחנו וארגונים נוספים בשמאל, ארגוני תקשורת, התעקשנו במהלך החודשים האחרונים כן ליצור קשר עם פעילים מעזה, להעלות ראיונות, עדויות מההפגנות, כדי לנסות בקצת לסדוק את ההסתה הזאת. למעשה, הממשלה מעדיפה אימות צבאי בעזה, כולל ירי רקטות על תושבי יישובי הדרום, מאשר... הפגנות ומחאות עממיות, וזאת הסיבה לדיכוי המסיבי וגם להפגזות מהאוויר בתגובה לחלק מההפגנות, שיש הרחיב על זה מאוחר יותר. אני בטח לא אחדש לרובכם אם אני אגיד לכם שבעזה יש 4 שעות חשמל ביום, ש95% מהמים לא ראויים לשתייה, שתשתיות הביוב קורסות ושאלפי בתים שנהרסו במלחמה ב-2014 עדיין לא נבנו מחדש. זה לצד אבטלה אדירה ושיעורי עוני גבוהים כל כך שרוב האוכלוסייה ברצועה תלויה בסיוע מזון של האום כדי להתקיים. אני רוצה להראות לכם סרטון שהכינו ארגון We Are Not Numbers, ארגון של פעילים מעזה, שבסרטון הזה הוא בעצם נותן הצצה לחלק קטן מהשגרה ברצועה, המלטים הישראלים. מטוסים ללא טייס של הצבא הישראלי שמסתובבים 24/7 מעל הרצועה, עושים רעש, אבל גם אוספים מידע על אנשים, לפעמים יורים גם על אנשים, ואתם תראו את הרעיונות, זה קצת קשה לעקוב כי זה קצת מהיר, אבל תשתדלו עם הכתוביות באנגלית, בעצם כולם מספרים את אותו סיפור. קשה לישון בלילה, פחד, תחושה שעוקבים אחריך, אני פה נראה את זה.
Living in Gaza means you are forced to hear this sound every day, almost every hour, day and night. Sound of Israeli drums. We call it zannana, which means buzzer in Arabic, because it sounds like angry bees. أول إشي بالليل. أنت فاهم كيف يعني في الليل بيبقى الجو هادي جدا جدا وتحس إنها أنت فوق راسك لا أنت عارف تنام ولا عارف تعيش. دائما أنت عمر 20 ساعة. عن ما بدك تحس حالك بدك تنام بتحسها فوق راسك. زن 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 زن. طبعا شعور لا يطاق. لأنه إشي زي كأنه إشي بزن فوق راسك. خلناش ننام بالليل بالمرة يعني بصير في حالة ترقب إنه ممكن يصير إشي يعني. لما يضلوا عايشينك في حالة رعب، في حالة عدم استقرار، في حالة نفسية تعبانة. في حالة انك انت مش حاس بالهدوء ولا بالامان في اي مكان انت متواجد فيه، حاس حالك على طول مراقب، على طول انت في ناس شايفاك، يعني خصوصيتك يعني حياتك اللي هذا مش متاقلمه بصراحه يعني. لمين بدنا نروح نقول لهم صوتها مثلا ازعجتنا، مش قادرين ننام، لمين بدنا نقول مش ما فيش حد واقف جنبنا. كيف صوت الزمان؟ Israeli drones constantly monitor blockaded Gaza, and sometimes they drop bombs on buildings and civilians. The last victims were two children, Amir and Namra, 15 years old, and Laika, 16 years old, who were playing 2 months ago on a roof of a building in this local bar. صار في القصر في يوم طبيعي عادي احنا في منتزه عام بيلعبوا للصغار بيلعبوا زي ما انت شايف بيلعبوا في الالعاب وما الالعاب وشي زي هيك الاطفال كانوا بتصوروا هان بيلعبوا كوره وطلعوا يتصوروا من ضمن الناس اللي طلعت الزنانه شايفاهم واليهود شايفاهم ضربت عليهم ضربه مباشره تصاب الولدين طلعنا نجيب الاولاد ضربوا علينا كمان مره بالطياره بنفس الطياره يعني ضربت واحنا بنشد في الاولاد وبننزل ضربوا الصاروخ الثالث صار في اصابات في الشباب وما الشباب فبس بتسأل انه هذا يعني للمقاومة ولا للأطفال يعني هذه اللعبة لعبة مقاومة وهذا المكان مكان مقاومة مكان سلاح مكان بس هاي اللي بدنا نسأله بدنا نسأل اذا كان اولادنا مش امنين في مكان منتزه عام وين نروح؟ Israel invades the life of Gazans in so many ways destroying their dreams their joys חשוב לי להדגיש שהדיון הזה לא קורה רק על רקע המצב הבלתי נסבל ברצועה. שזה משהו שגם לפני שנה ולפני שנתיים היה ולפני 3 שנים הוא אמנם מחמיר, אבל זה לא הרקע היחיד לדיון הזה. יש פקטור מאוד מאוד חשוב, וזה מחאה היסטורית, המונית, נגד המצור של עשרות אלפים, ש... בעיניי זה מטורף שעשרות אלפים המשיכו גם להגיע שבוע אחרי שבוע במשך חצי שנה למרות הרמות באמת מאוד מאוד קשות של, של דיכוי וקטל. וכשאנחנו כסוציאליסטים מסתכלים על המוני המפגינות והמפגינים האלה שמוכנים להקריב כל כך הרבה בשביל המאבק, אנחנו לא רואים רק ייאוש. להפך, זה מעורר בנו תקווה, זה מעורר השראה לכיוון של עתיד טוב יותר. לראות מחאה עממית רחבה שדורשת סוף לדיכוי ולמצור, צדק לפליטים וחופש. ואני לא אומר שאין למחאה הזאת חולשות ואנחנו נתייחס אליהן, אבל אני כן רוצה לציין עוד איזשהו היבט שפחות מדובר, שלמחאות עממיות גדולות יש השפעה גם על החברה פנימה. ולמשל, צעדות השיבה בעזה נותנות איזשהו פתח לנשים לעמוד בחזית המאבק, ולבעוט דעות קדומות, שוביניזם שקיים בחברה, לבעוט אותו הצידה ובאמת להשתתף בהמוניהם. ומן הסתם השתתפות של נשים במאבק היא גם מחזקת את המאבק הכללי, הרי הן חצי מהחברה. וזאת הסיבה שדובר צה"ל בערבית פרסם פוסט שבו הוא כתב כך: חינה של האישה הוא נשיותה והנשק שלה הוא שכלה.
איפה זה באישיות של המחבלת הזו? הוא הראה תמונה של אישה שזורקת אבן. האישה הישרה, האישה המכובדת שדואגת לרווחת ביתה וילדיה ומשמשת להם מופת חיובי, ואילו האישה המושחתת ונטולת הכבוד לא דואגת לכל הדברים האלה, מתנהגת בפראות ואינה קשורה לנשיות ולא אכפת לה ממבטה של החברה שבזה לה. זה תרגום של שיחה מקומית לפוסט המלא של דובר צהל בערבית. ומהצד השני אני רוצה להראות לכם דברים שאמרה רזן אל נג'אר. רזן הייתה פרמדיקית, בת 21, שמאה שבועות הראשונים של ההפגנות היא התנדבה לעזור לפצועים בחזית, ובסופו של דבר היא גם נהרגה ב-1 ביוני, בזמן ביצוע ההתנדבות שלה, בזמן שהיא עזרה לפצועים ליד הגדר. אז בואו נשמע מה היא אומרת. תשאל בבא, בנתך היא, טוב מה בתחדרת בהכל, אני בנתי מפתחר פיה. تقدم إشي إنساني لأبناء وطن يعني كمان بنت بخصوص إحنا المرأة عنا منتقدة كتير في المجتمع بس المجتمع لازم يتقبلنا غصبا عنا لو بدوش يتقبلنا بإرادته بيتقبلنا غصبا عنا لأن إحنا عنا قوة أكتر من أي راجل القوة اللي إحنا بنمتلكها القوة اللي استرجلت فيها أول لأول مسعفة في الأسبوع الأول بتحدى لغيها عند أي شخص يعني כן, אז באמת מה שהיה אחר כך בשקופית זה מה שאמרתי על זה שהיא נהרגה, היא הייתה הקורבן ה-119. אז באמת, אחרי הדברים האלה של רזן, על באמת נשים שדורשות את המקום שלהם בחברה, כמו שהיא אמרה, בין אם החברה רוצה לקבל אותנו או לא רוצה לקבל אותנו, הם יאלצו לעשות את זה בעל כוחם. אז עכשיו אני באמת אתן את רשות הדיבור ליאשה שיכנס, יחזיר אותנו למשבר עצמו בעזה, קצת רקע היסטורי וניתוח של המצב, ואחר כך נעשה את שיחת הוידאו עם איסם. כן, אז טוב, אבל לאורי קודם כל. וכמו שהוא אמר בתחילת הדברים שלו, הייתה אתמול הפגנה דרמטית בעזה שהסתיימה באופן מזוויע עוד 7 מפגינים שנהרגו מ-10,000, כולל ילד בן 12, עוד אחד בן 14, וכמעט כל ההרוגים במחאה הזאת, הגיל שלהם הוא מאוד צעיר. וההפגנה הזאת בעצם התארגנה בשביל לציין חצי שנה לתחילת המחאה האזרחית, האמיצה וההירואית בעזה. קרוב ל-20,000 מפגינות ומפגינים יצאו למחות אתמול במספר מוקדים לאורך הרצועה, וזה היה בעצם השבוע ה-27 ברציפות להפגנות, כשבמקור כל הקמפיין של הצעדות היה אמור להימשך 6 שבועות. אבל ההפגנות, ממה שאנחנו רואים בשבועות האחרונים, לא רק ממשיכות, אלא גם הולכות בחודש וחצי האחרון כן מתרחבות מבחינה מספרית, כלומר המספרים שהגיעו להפגנה אתמול היו כנראה הכי גדולים מאז חודש יולי, וזה קורה למרות הדיכוי הקטלני, כמו שאנחנו כמובן, כל מי שיושב פה בחדר יודע מזה חצי שנה שממשלת נתניהו מנסה לרמוס את המחאה הזאת ולהטביע אותה בדם, כשהפגנות הגדר ומשתתפיהם, כולל ילדים, קשישים, נשים, תויגו מראש באופן אבסורדי כטרוריסטים, והממשלה, החל מההפגנה הראשונה שלך נגדם צבא, עם צלפים, עם טנקים, עם מזלטים, ובמודרות החדשות שרואים מדי ערב בטלוויזיה כאן, כאילו בערוץ 2 או ערוץ 1, ערוץ 10, כלל לא מדברים על הפגנות או על צעדות. אלא רק משתמשים במונח התפרעויות במרכאות, כשהאפשרות של פריצת גדר על ידי מפגינים לא חמושים מוצגת כתסריט יום הדין שיוביל בוודאות לטבח, וזה לא במקרה. ההסתה נגד ההפגנות נועדה גם לטשטש את האופי האמיתי של המחאה הזאת, אבל גם את האופי האמיתי של המצור ושל המדיניות של הממשלה. כשהתקשורת מגויסת ואופוזיציה שלא ראויה לשמה, אני מדבר עכשיו על אבי גבאי, ציפי לבני, יאיר לפיד, בעצם עוזרים לממשלה לנגן בציניות על הפחדים הביטחוניים בציבור היהודי, ו-
והפחדים האלה הם כמובן אמיתיים, פחד מירי רקטות, מהצתת שדות, מדובר בפעולות ש... שגם מאבק סוציאליסטי כמובן מתנגדת אליהם, בקיץ ראינו גם איך ארבעה בני משפחה בסדרות נפצעו קל מפגיעת רקטה בביתם, ורק במזל התוצאה לא הייתה קטלנית, אז הפחד של תושבי הנגב הוא אמיתי. וגם הנזקים לשדות חקלאים הם אמיתיים. אבל מה שהממשלה עושה זה לנצל את זה בשביל לקדם מדיניות הרסנית שרק מחריפה את המשבר בעזה, עם התקפות צבאיות, עם ירי על מפגינים, עם ירי על חקלאים שלא מפגינים, שפשוט מאבדים את האדמה שלהם בסמיכות לגדר, עם ירי על דייגים, על ספינות די קטנות שיוצאים לים הבטוח בשביל להביא פרנסה למשפחות שלהם, עם מניעה של הוצאה והכנסה של סחורות לרצועה, כי זאת הנישה קולקטיבית, זאת המטרה. וכל אלה, כל הפעולות האלה מוצגים באופן שקרי כצעדים הגנתיים כביכול, שנועדו להגן על שלום הציבור הישראלי, ואין שקר גדול מזה, כי בפועל המדיניות הזאת של הממשלה הרכובה הזאת היא רק מנציחה ומסבכת לא רק את המשבר בעזה, אלא גם את הסכסוך הסרי פלסטיני ומקרב את הצבע במלחמה הבאה. עכשיו אוקיי, אנחנו יודעים שעזה היא בפועל היום הכלא הגדול בעולם, אבל חלק מתנאי המחיה בעזה הם יותר גרועים מאשר בבית כלא, שלפי דוח חדש של הבנק העולמי שפורסם השבוע, מחצית מהתושבים חיים מתחת לקו העוני, והאבטלה בקרב צעירים נוסקת בקיץ הזה ל-70%, התשתיות בקריסה כתוצאה ממחסור בדלק, מחסור בגז, מחסור בחשמל, רבים מהבתים שהם נהרסו במלחמה של 2014 לא נבנו מחדש, וגם לא היה שום שיקום כמעט של תשתיות החשמל, תשתיות הביוב, כבישים שהופגזו לא שופצו, ועכשיו הקיצוץ בתקציבים של אונרה בהוראת ממשל טראמפ רק יחריף את המצב, עם פיתורים של מורים, של אלפי עובדים, סגירה של בתי ספר. עכשיו הממשלה בסיוע התקשורת כמובן מאשימה בכל זה את השלטון המקומי של החמאס, לפעמים גם את הרשות הפלסטינית, תלוי באיזה יום זה נוח להם, אבל צריך להגיד שכן, הסנקציות של הרשות, כמו גם המצור מהצד המצרי, וגם חלק מההתנהלות של חמאס כמובן תורמים למשבר הזה, אבל הסיבה המרכזית והיסודית להיווצרות של המשבר הזה מהתחלה זה כמובן המדיניות של השלטונות בישראל. ורק להדגמה אני רוצה להגיד לכם, כאילו לצטט כאן מישהו, את אחד מהפוליטיקאים הישראלים, ותנסו לנחש מזה. אז הוא אומר ככה: אנחנו מעוניינים לרוקן תחילה את עזה, דווקא בגלל המחנק הזה והמכלאה שם, אולי יזוזו ערבים מהרצועה. ייתכן שאם לא ניתן להם מים במידה מספקת, לא תהיה להם ברירה, כי הפרדסים יצהיבו ויבלו. אז של מי הציטוט הזה? מישהו מכיר? אז זהו, לסמוטריץ' הייתה התבטאות דומה לפני חודש, הוא דיבר על דילול אוכלוסיית הרצועה, אבל זה ממש לא סמוטריץ', זה גם לא ציטוט ש... זה גם לא בנט, זה לא לקוח מאיזושהי הפגנה של הימין הקיצוני, זה לקוח מפרוטוקול חסוי של ישיבת ממשלה מדצמבר 1967, כמה, כאילו חודשים ספורים אחרי הכיבוש של הרצועה, פרוטוקול שרק לפני כמה חודשים הפך להיות פומבי וזמין לכולם בארכיון המדינה. והציטוט הזה נאמר על ידי לוי אשכול, ראש הממשלה דאז, ממקימי מפלגת העבודה והמערך. אוקיי? אז זה היה לפני 50 שנה, שהיום באמת 96% ממקורות המים ברצועה הם לא ראויים לשתייה, אבל גם בשלב הזה כן צריך להגיד שהמצור לא נועד בשביל לרוקן את הרצועה מתושבים. שלטון הימין בישראל מחזיק 2 מיליון עניים תחת מצור חונק בעיקר כדי לכפות שינויים בשלטון המקומי בעזה, אבל הציטוט בהחלט עוזר להבין את הגישה ולהבין את ההיגיון, שבעצם הממסד הביטחוני וכל הממשלות שהיו כאן מראש הסתכלו על עזה כעל מטרד, כי הם הרי יודעים שמדובר ב... מחנה פליטים ענק, שבעצם 70% מהאוכלוסייה בעזה הם פליטי 1948 וצאצאיהם,
משפחות שנמלטו מהמלחמה, או שפשוט גורשו בכוח מהבתים ומהיישובים שלהם, ושאף פעם לא יתאפשר להם, לא אפשרו להם לחזור, והם הוזרקו תחת דיכוי מאחורי גדרות, קודם כל על ידי השלטון המצרי, ומאז 1967 על ידי ישראל. וזה גם הסיבה שבגללה תנועת המחאה בעזה התארגנה תחת הכותרת צעדת השיבה הגדולה, בין השאר על רקע ציון 70 שנה לנכבה הפלסטינית והחגיגות האטומות של 70 שנה לישראל, תוך התעלמות מוחלטת מהפלסטינים והזכויות שלהם, שמארגני המחאה בחרו בכותרת הזאת בשביל להדגיש את ההקשר ההיסטורי של המשבר החריף ברצועה, מאיפה הוא בעצם מגיע. והדיכוי של התושבים בעזה נועד קודם כל למשטר את הפלסטינים ולמנוע מהם להתקומם ולדרוש זכויות. זה ההיגיון. זה ההיגיון של שלטון נתניהו היום, וזה היה גם ההיגיון לאורך העשורים. כשגם בשנות ה-1990, בחסות מה שנקרא אז תהליך השלום, אז זה בודדה והופרדה לא רק משטח ישראל, אלא גם מהגדה המערבית וממזרח ירושלים, ועם חתימת הסכמי אוסלו, הוטלו מגבלות מאוד קשות על תנועה של התושבים. בעצם חיי, תנאי מחיה ברצועה יידרדרו, והתהליך הזה של הבידוד של עזה הגיע לשיא שלו אחרי ההתנתקות. וגם את המלחמות שהיו מאז, מאז ההתנתקות, זה מלחמות שגבו מעל ל-4,000 קורבנות בעזה, צריך לראות דרך הניסיון למשטר את הפלסטינים, מה שנקרא בשפה הגרוטסקית של האליטה הצבאית, של הממסד הביטחוני, לשרוף תודעה. עכשיו, בהתחשב בכל זה, ובייאוש השורר ברצועה, בדיווחים על אחוזי התאבדות הגבוהים בקרב צעירים, תחשבו עד כמה התפרצות של תנועת המחאה המונית הזאת באביב האחרון בעזה מרשימה. האומץ שיש לאנשים, האומץ שיש להם לצאת שבוע אחרי שבוע, והניסיון הבאמת פתטי הזה, ניסיון התקשורת לצייר את זה בתור איזושהי הצגה מבוימת, כאילו שזה לא אנשים שלוקחים אחריות על הגורל שלהם, הם סטטיסטים בכלל באיזה סרט מבוים של מישהו אחר, זה כזה אלבון לאינטליגנציה. וצריך להסתכל על זה גם בקונטקסט של מה אנשים מסכנים, עד כמה זה מסוכן גם להגיע להפגנה כזאת. ובעצם הדיכוי המסיבי של ההפגנות על ידי הצבא הוא זה גם שהביא עכשיו להתרחבות של התופעה של בלוני ואופני התבערה, שזה בעיקר מה שאנחנו שומעים בתקשורת. וכן, אלה הן פעולות שמזיקות למאבק, שמגיעות מתסכול ומייאוש עמוק. אבל מאיפה מגיע התסכול? באיזה תנאים הוא נוצר? מי אחראי לכך? ששלטון נתניהו ממשיך לזרוע שכול וארס ברצועה על בסיס יומיומי. מאז תחילת ההפגנות אפשר לראות גם בבירור, שכמו שגם מורי אמר, שהממשלה מעדיפה סבב עימות צבאי על פני התפתחות של מחאה המונית. זה התסריט העדיף מבחינתם. וזה גם הופך את סכנת המלחמה למאוד מוחשית לצערנו. זה משהו שצריך להגיד אותו באופן ברור, שהשבועות הקרובים והחודשים הקרובים הם מאוד מאוד מסוכנים. ועצם האפשרות הזאת של סבב מלחמה נוסף עקוב מדם אחרי הסבב של 2006 במקביל למלחמת לבנון השנייה, אחרי הסבב של 2008 ו-2012 ו-2014 מצביע עד כמה המדיניות של הימין מסוכנת והרסנית. אבל צריך גם להגיד שמלחמה זה לא התסריט היחיד על הפרק, כי מצד שני יש גם אפשרות שההפגנות האלה ימשיכו להתפתח לכדי מחאה המונית של ממש. ולמה אני אומר מצד שני? זאת נקודה חשובה לדעתי. כי התפתחות של מחאה המונית מתמשכת ועצמאית זה בדיוק התשובה לסכנת המלחמה הקרבה. עבור התושבים בעזה זה גם הנציב האפקטיבי ביותר במאבק לסיום הכיבוש, לשחרור לאומי ושחרור חברתי. וזה למעשה תנאי מקדים לפתרון של הסכסוך הלאומי ולשלום. כי בלי זה, בלי השחרור הזה, לא יהיה כאן שקט. אנחנו כל הזמן שומעים את הסיסמה השחוקה של הממשלה, שקט יענה ושקט, באמת. כל עוד יש חיבוש, כל עוד יש מסור חונק, גזל מתמשך של אדמות, חנק כלכלי, אז אין שקט לפלסטינים. בכלל. וגם לא יכול להיות שקט לישראלים.
זאת האמת המאוד פשוטה שאנחנו צריכים להסתכל עליה. השנים האחרונות התאפיינו דווקא במחסור של מאבקים המוניים, כמו שראינו בקיץ האחרון, גם בגדה, גם בעזה, גם במזרח ירושלים, ואני מתכוון בזה להפגנות גדולות, לצעדות ענק, לפעולות המוניות נגד הריסת יישובים, והתוצאה היא, התוצאה של המחסור במאבקים בקנה מידה המוני, הייתה דווקא ששלטון נתניהו הפך להיות ליעיר יותר, הרפתקני יותר, מסוכן יותר. בקיץ 2017, הממשלה למשל קיצצה 30% מהספקת החשמל לרצועה, מ-4 שעות ליום לשעתיים ביום, בשיא החום של יולי. אז כתבנו בזמנו, אנחנו במאבק סוציאליסטי, שבמצב הזה תחת מצור ובזמן שפתח וחמאס לא מסוגלים להביא לשיפור במצב, המונים בעזה צריכים להסתמך על הכוח שלהם, הפגנות וצעדות המוניות לעבר הגדר מול ישראל, מול מצרים, מסוגלים להפעיל לחץ עצום נגד המצור ואף להביא להפלתו. הקיץ אנחנו רואים איך הממשלה וראשי הצבא תחת לחץ של ההפגנות מתחילים לשקול באופן רציני מתן הקלות במצור. מצרים פתחה לבקשתה של ישראל, אגב, מאז חודש הרמדאן את מעבר רפיח לתנועה של אנשים, ולתנועת המחאה הזאת בעזה יש גם פוטנציאל להתרחב ולהצליח להוציא עוד הקלות מידי הממשלה והצבא. אני תכף אתייחס לזה. כאילו אנחנו שומעים הרבה מאוד ידיעות בשבועות האחרונים על הסדרה אפשרית בין ישראל לחמאס, שכאמור עד היום ממשלת נתניהו סירבה להסדיר לכל הסדר רגיעה שכולל שיקום של הרצועה, פתיחה של המעברים, הסרה של המצור, כלומר כל דבר שהוא מעבר להקלות מינוריות, אבל יש צורך בהרבה יותר מהקלות בשביל להתחיל לפתור את בעיות האבטלה והעוני בעזה, את משבר המים, את משבר האנרגיה, את משבר הדיור. והשלטון של נתניהו מדבר על הקלות גם מתוך אינטרסים צרים שלו. בין השאר הוא מאמין שבדרך של הסדרה מול החמאס הוא יצליח להחריף את הנתק בין הרצועה לגדה. וגם כמובן לדחוק הצידה את הביקורת המתגברת ברמה הבינלאומית על הברוטליות של המצור ועל הטבח המתמשך במפגינים. אבל זה כלל לא בטוח שקואליציית הימין ימין ימין של נתניהו תסכים להסדרה כלשהי. ויש עוד מספר מכשולים בדרך, שזה קודם כל המדיניות הפרובוקטיבית של משטר טראמפ, שבהחלט עלולה להציל את השטח בין השאר עם הקיצוץ עכשיו בתקציבים של אונרה, שהיא לא רק גזירה כלכלית אגב, היא גם התקפה פוליטית על הזכויות של הפליטים, אבל במישור הכלכלי יש עכשיו סכנה שפשיטת רגל של משקי הבית ברצועה, שחלק מהם תלויים בסיוע של אונרה, כולל סיוע במזון כמו שאורי אמר, שפשיטת רגל של אותם משקי בית, פשיטת רגל כלכלית, תביא לפשיטת רגל של בנקים בגדה המערבית. יש עוד ארבע. ובאמת, בנוסף לכך אנחנו רואים שגם הרשות הפלסטינית, מאמינים הצרים שלה לא מעוניינת שההסדרה בין ישראל לחמאס יסתייר כאיזושהי תמונה של הישגים פוליטיים לחמאס, וסייב עריקד למשל איים שאם דבר כזה יקרה, אז הרשות תציל סנקציות נוספות על עזה, זה עוד מכשול. וחשוב להדגיש בהקשר הזה שהמצב הרצוע הוא לא סטטי. אם לא תהיה רגיעה, תהיה הסלמה והידרדרות, וזה גם מה שכבר קורה במידה רבה בשבועיים שלוש האחרונים. זה גם כבר ככה מציאות שאנחנו רואים מאז תחילת ספטמבר בשטח, ובשביל לבלום את ההידרדרות הזאת צריך לבנות מאבק ומחאה נגד ממשלת נתניהו, נגד המצור, נגד הכיבוש, למען שלום, וזה כולל גם להמשיך לארגן הפגנות משותפות ליהודים וערבים כפי שראינו בחודשי הקיץ בחיפה. משימה מרכזית נוספת של השמאל בארץ, כשאנחנו רואים אותה, זה לקדם סולידריות עם מחאת התושבים הנצורים בעזה. זה אומר גם לשים סוף
לשתיקה הרועמת של ארגוני העובדים וארגוני הסטודנטים בישראל מול הדיכוי הקטלני, מול הדה-הומניזציה של המפגינים ומול המצור החונק. אבל מעבר למחאה ולסולידריות צריך גם להצביע על פתרונות ולהציע אלטרנטיבה למדיניות הממשלה. אני נשאר לי עוד בדיוק 3 דקות, נכון? אז שתי דקות, אני אגיד בקצרה שמן הסתם אי אפשר לדבר על פתרון למשבר בעזה מבלי לדבר על פתרון יסודי לדיכוי הלאומי של הפלסטינים ולסכסוך הלאומי, אבל גם שפתרון יסודי הוא לא פרקטי במסגרת המערכת הנוכחית, שבעצם האליטה הקפיטליסטית בישראל מתנגדת ותמיד תתנגד גם לעצמאות פלסטינית במלוא מובן המילה וגם לפתרון צודק לבעיית הפליטים. זה עומד בניגוד לאינטרסים הישירים שלהם, לשליטה הביטחונית והפוליטית והכלכלית שלהם על כל המרחב בין הירדן לים, שליטה שהם נחושים לשמר. אבל מעבר לכך, על בסיס המערכת הקפיטליסטית גם אי אפשר לדמיין באמת מצב של לתת מענה אמיתי למקום שבו מתוך 2 מיליון תושבים מיליון חי מתחת לקו העוני. הקפיטליזם היום בכל העולם, המאפיין המרכזי שלו זה התגברות באי שוויון, הקצנה של אי שוויון ולא סגירת פערים. אז בהתחשב בזה, זה ככה היה ממש כאילו בשתי מילים, אבל בהתחשב בזה ובהתחשב בשאיפות של שני העמים כאן למדינה לאומית עצמאית, אנחנו מקדמים מאבק למען שתי מדינות סוציאליסטיות, שוות זכויות, שתי בירות בירושלים, עם שוויון זכויות מלא למיעוטים ופתרון צודק לפליטים הפלסטינים, שזה אומר גם הכרה בעוול ההיסטורי של הנכבה וגם בזכות של הפליטים שמעוניינים בכך לשוב, לבנות מחדש את חייהם תוך הבטחה של חיי רווחה ושוויון מוחלט לכלל התושבים פה. אז כאמור, זה הפתרונות הרציניים שנמצאים על הפרק, אבל פתרונות רציניים דורשים בניית מאבק רציני. ובדיוק על זה אנחנו הולכים לדבר עכשיו, על איך בונים את המאבק הזה משני הצדדים של הגדר. תודה. مرحبا يا سام سامعني لك الصوره بالعرض ولا بالطول هيك تمام هيك تمام اوكي طيب مرحبا كيف حالك شكرا اهلا وسهلا احنا هون حوالي 50 شخص اجوا ليتناقشوا الوضع في غزه واولا بدنا نتضامن نرسل تضامن اذا دائما معكم من هون من مؤتمر الاشتراكيه نتضامن مع المتظاهرين والجرحى والقتلى مسرتي كل مسر של סולידריות עם המפגינים עם הפצועים והרוגים בעזה تابسم اول شيء اعرف عن حالك وبعدين نبدا مع أسئلة قولي بس أنا من وين حسمعك؟ من الفيسبوك ولا من الجوال؟ من الفيسبوك من الفيسبوك طيب حاول يكون صوتك أعلى شوية لأنه أنا مش حاول الآن قولي 1 2 3 سامع؟ كده تمام 100% أوكي سبقا أنا بشكر مؤتمر الاشتراكية بالأول حركة النضال الاشتراكي على هذه الاستضافة أرحب بالحاضرين جميعا كل واحد باسمه ولقبه ومسماه أرحب بكم إنكم تركتوا أعمالكم وجيتوا تجتمعوا من أجل الحق والعدل أخرين أوكي. كل مرة بس بترجمك عنها أنت تفضل ترجم أوكي أز מה שאומר זה שקודם כל אני רוצה להודות לכנס סוציאליזם ולתנועת מאבק סוציאליסטי על האירוח הזה ולהודות לכל אחד מהאנשים שהגיעו, שעזבו ובעצם את מה שהם עושים והקדישו זמן לדיון הזה למען צדק. אוקיי. אני בבא לשמע מה לעשות, תמם? תמם. אוקיי. אז אני הולך לשאול עכשיו ותיסם 3 שאלות
השאלה הראשונה, הוא יענה בערבית ואני אתרגם כמיטב יכולתי, אם מאיה ואייל יוכלו לבוא לפה לעזור לי זה יהיה טוב. ולאחר מכן אנחנו ניתן הזדמנות גם לקהל לשאול שאלות. אז השאלה הראשונה היא לגבי בעצם המצב באופן כללי, אנחנו יודעים שהמצור גורם למשבר חשמל חמור, משבר מים, עוני קיצוני, ועכשיו כמו שיש תיאר הקיצוץ בתקציבי אונרה נוסף לכל זה, אז איך זה בעצם הולך להשפיע על החיים ברצועת עזה? فطيب السؤال الاول هو بالنسبه للحساب نعرف ونعلم انه يسبب ازمه كهرباء خطيره وازمه ماء وخلت فقر شديده والان اضافه لكل ذلك ياتي تقليص حاد بميزانيات الاونرا وكيف سيؤثر ذلك على الحياه في قطاع غزه هذا السؤال طيب شكرا اول شيء طبعا غياب مثل هذه اللقاءات بين اناس متحضرين يعلمون ان هناك ازمه حقيقيه موجوده بين الشعبين الاسرائيلي واليهودي وان هناك مشكله خلقت لابد لها من حل ابداعي غياب مثل هذه الحلقات التفكيريه الحقيقيه من اجل خلق واقع يخلق الحياه ولا يخلق الموت للناس هو ما افكر وجود حل لهذه القضية. ربما لو كان هناك وسائل للالتقاء قبل 70 عاما لكنا وصلنا الى اوكي بس اترجم אוקיי, אז הוא קודם כל הוא אומר שבאמת המחסור של שיחות כאלה, הוא עוד לא מתייחס לשאלה, המחסור של שיחות כאלה בין אנשים משני הצדדים של ההפרדה הלאומית הן מאוד חשובות כדי ליצור מציאות אחרת, מציאות של חיים ולא מציאות של מוות. ומעבר לזה, אני חושב שאם זה היה לפני 70 שנה, אז היינו יכולים ליצור מראש מציאות אחרת. אוקיי, קאמל. طبعا في مفهومين بدنا نأسس لهم قبل ما نبدا في النقاش الاول انه في غزة تعيش حالة من الرعب والقلق وانعدام الامل في الحياة عندها يستوي الموت مع الحياة هذا هو الواقع الموجود في غزة ولازم نفهمه جيدا اوري اوكي אז דבר ראשון לפני שמתחילים בדיון הוא אומר אנחנו צריכים להבין ש התושבים בעזה נמצאים במצב של פחד קיצוני של דאגה וחלקם אפילו מאבדים את העניין בחיים. זה מה שמאוד חשוב להבין אותו בכלל, כאילו לפני שאנחנו מתחילים לדבר על כל העומק של המצב. תפדל. والمفهوم الثاني انه احنا الناس في غزة كيف بتفكر اذا كان الشعب اليهودي بيعتقد انه هو له الحق في العودة الى وطن كان قد اقيم قبل 3000 سنة فبالتأكيد انه لشعب فلسطيني كان يعيش على ارضه قبل 70 عاما ايضا له الحق ان يعود الى ارضه ووطنه الذي طرد منه اوكي تمام אז אומר מה שאנחנו חושבים זה שאם לעם היהודי היה זכות לחזור למולדת שלו אחרי 4000 שנה או 2000 שנה אז כמובן שלפליטים הפלסטינים יש זכות לחזור למולדתם אחרי 70 שנה תפדל تمام الان الواقع في قطاع غزه لانه هذا مدخل جيد اذا فهمناه نفهم احنا حتى ايش ممكن يصير لانه الوضع في قطاع غزه الان خطير جدا الان الناس تعيش على ثلاثه مداخيل اساسيه في الاقتصاد اللي هي الوظائف الحكوميه وظائف الوكاله ووظائف المؤسسات المجتمع المدني اوري اوكي אז كلهم كل המצב בעזה כרגע הוא מסוכן, הוא חמור, וצריך להבין שאנשים בעזה חיים על שלושה סוגים של משרות. משרות הפנים, משרות הסוכנות. אלו מיקאלה קסדק אונדרה? אונדרה. אוקיי, אז כן, הסוג השני של המשרות זה המשרות של אונדרה, של סוכנות התמיכה בפליטים. ולנוע אל תאלת, יש כאן? מועססת המשתמע המדני, non-government organization. תמם. אז כן, אז הסוג השלישי זה בעצם עמותות של החברה האזרחית. תפדל. الآن قطاع الصناعة, قطاع التجارة هو حقيقة انعكاس للقطاعات الثلاثة اللي أنا سبق ذكرتها لأنها بتعكس سلوك المستهلك اللي هو بينفق
واللي بناء عليه تتأثر قطاع الصناعة وقطاع التجارة. أولي كمان مرة الكسم الأخير بعد الانعكاس، قطاع الصناعة قطاع التجارة هم برضو جزء من الاقتصاد، هم انعكاس للمداخيل اللي بتيجي من القطاعات الثلاثة السابقة، لأنه إحنا دولة مش ملها ما عندهاش موارد. أوكي أوكي. אז אומר, התחום של התעשייה והתחום של המסחר זה ממש שיקוף, זה ממש במצב הפוך משלושת התחומים השונים שהזכרתי, בגלל שאין לנו משאבי טבע ואין תעשייה ומסחר. תודה. الآن قطاع الوظائف الحكومية في أزمة شديدة جدا منذ الانقسام وأشد منذ 2017، بداية 2017 لما بدأ أبو مازن يدفع 50% من المرتبات، هو بدأ أول 70% و2018 صار يدفع 50%. قولي. אוקיי, אז המשרות שנמצאות במשבר זה המשרות הממשלתיות, נכון? שאבו מאזן קיצץ בעצם 50% מהתקציב להם. מהמשכורות. כמה נאמר על... أبو مازن الوظائف الحكومية قلصها في 2017 30% وفي 2018 50%. אוקיי, אז בעצם ב-2015 הוא הוריד את המשכורות של המקצועות של התפקידים הממשלתיים 30% וב-2018 ב-50%. אוקיי, תמם. בס בכל אינו, אינה כמאן דקיקה להד על סואל אל מועיין, עשן בעדין אינה כמאן אסילה מן הג'מהור. اوكي ف ف بنفاد كامل الجمل بس بعدين تمام. الان الوكاله في خطر تقليص، مؤسسات المجتمع المدني تقوم على اعانه من الخارج مشاريع وهي في حاله الوضع الاقليمي الحالي مع سوريا واليمن في تقليص، فبناء عليه الصناعه والتجاره مع اغلاق المعابر والحصار في حاله انهيار تام، بمعنى انه الاقتصاد في قطاع غزه منهار بالكامل. اوكي تمام. אז הוא בעצם מסביר למה המצב של הכלכלה קורס לחלוטין, גם סיבות בינלאומיות של הפניית משאבים של התמיכה הבינלאומית לסוריה ולתימן, ובעצם המצב קורס. אוקיי, בנפה אסל לסואל לתעני? תודה. אוקיי, אז שאלתי אותם אם אפשר לעבור לשאלה הבאה, כי אנחנו קצת קצרים בזמן. אז השאלה הבאה היא באמת לגבי הצעדות עצמן. אלפים ועשרות אלפים הגיעו להפגנות מול הגדר. איך ארגנתם את זה? איזה אנשים הגיעו? ומה דחף המונים להגיע שבוע אחרי שבוע, למרות הסכנה שכרוכה בזה ולמרות הכמות העצומה של הפצועים וההרוגים? איך לדעתך ניתן להרחיב את המחאה ולחזק אותה? טוב, בסואל תני הוא, אינו אלף, הוא אשרת אל אלף שרקו פי מוזהרת אמם אלג'ידר, וכיפה קומתם בתנזים זלק? אי נס שרקו, מזה דפע על ג'מהיר אן תאתי אוסבו ועל אוסבו רנמל חטר על החייתם וכמיית אל ג'רחה ולקטלה? וכיפה חסב רייק כמן יומכן תוסיל מושרקי ותעזיזקו על מסירה? תמם. الآن بعد ما ترامب أعلن في ديسمبر 2017 بتنفيذ قرار نقل السفارة للقدس، إحنا كنخب فلسطينية استوعبنا أنه هناك كان عملية خداع خلال 25 عام من خلال تسويق أوسلو اللي قامت إسرائيل فيها بزيادة الاستيطان في الضفة الغربية ل 50%، 50% من الأرض في الضفة الغربية أصبحت الآن في مستعمرات إسرائيلية. تفضلوا. אוקיי, אתם תראו לנו 50% מן הדאפה מוסטרטנת? ארצה גרבייה, אסבחת אלן מוסטעמרת. אוקיי. אז הוא אומר שבעצם העברה של שגרירות האמריקאית בהחלטת טראמפ לירושלים 25 שנה אחרי אוסלו מסמלת את הקולוניזציה של הגדה המערבית, 50% מהאדמות בגדה המערבית, נראה לי שזה מה שתקבל. ام بشليته نحن اوكي تفضل. في يناير قام الرئيس ترامب بوضع تغريده على تويتر يقول فيها ان ابناء اللاجئين ليسوا لاجئين، فاحنا استحضرنا الخطر، احنا استحضرنا الخطر بان هناك
يبدو انه مشروع امريكي لشطب قضيه اللاجئين وانهائها، وكمان برضه انه لشطب قضيه القدس بمعنى ان القضيه الفلسطينيه اصبح لا وجود لها ولا اساس. اوكي تفضل. אז הוא אומר שטראמפ כתב בטוויטר בינואר שהילדים של הפליטים הם לא פליטים, ועכשיו אנחנו בעצם רואים ניסיון אמריקאי לחסל את כל הסוגיה הזאת של הפליטים, לסיים אותה על ידי פשוט הכחשה, חיסול של אונר"א. מה הייתה? ושוב העברה של השגרירות לירושלים, שהיא חלק מהניסיון הזה של טראמפ לחסל את הסוגיה הפלסטינית. תפדל. الحال هذه صار عين نشطاء فلسطينيين احنا مش منتمين لحركات لا لفتح ولا لحماس ولا غيره، استشعار انه في خطر شديد على القضيه الفلسطينيه، ولازم نفكر كيف بدنا ناخذ اجراءات لمواجهه هذا الخطر. اوكي ففكرنا بدنا نفكر. تفضل. اوكي از عمر نحن كبيلين شلو مورغنين ب אף מפלגה פוליטית, לא בפתח ולא בחמאס, על רקע הדבר הזה ששמענו כאילו מטראמפ בינואר, ועל רקע כל המצב, החלטנו שאנחנו, כאילו, כל הסוגיה הזאת נמצאת בסכנה, ואנחנו צריכים לעשות משהו. אחמד אבו רגימה, נאשט פלסטיני מערוף, כתב על في מטאלה, אינו יש מה נדעו לפלסטינים כל הייתם מדאמה, כל הייתם אינו מתחלקו חוולין ישראל, ويدخلوا يعبروا الحدود ويرجعوا لارضهم ونفرط من الواقع وخلاص. احنا في الاخر خالص اذا كان بده يتم رمينا في اللجوء والشتات في الخارج او توطيننا، لا احنا نفرض الموضوع وندخل ونرجع احنا لارضنا وتنتهي القضيه. تفضل. اوكي. אז הוא אומר שאחד הפעילים הפלסטינים בעזה, אחמד אבו רתימה, כתב בפייסבוק שלו איזשהו פוסט שאומר, בואו נדמיין מה היה קורה אם עכשיו כל הפליטים היו פשוט צועדים לעבר הגבול, חוזרים לאדמות שלהם, והייתה מסתיימת הסוגיה הפלסטינית. الان انا شفت الكتابه تبعته ثاني يوم واتصلت فيه وبدانا ننشر هذه الفكره في وسائل الاعلام وعلى الفيسبوك وفي كل مكان، بدانا نتحدث فيها، بدات تكبر الفكره وبدا ينضم اليها ناس كثيره، ثم بدانا بالعمل مع المجتمع ومع الفصائل لترتيب هذه للترتيب العملي، وتكونت الهيئه الوطنيه لمسيره العوده وكسر الحصار. اوكي. בעצם הוא אומר שהוא פנה לאחמד אבו רתימה אחרי שהוא כתב את הדבר הזה בפייסבוק, ונתחילו להתדיין, התחילו גם דיונים בפייסבוק על הנושא הזה של מה יקרה אם אנשים יצעדו לגדר, וככה התחיל בעצם הרעיון הזה לרקום אור וגידים. והוא מדבר על זה שהגיעו כאילו המונים. תעשה אחד אחד. תודה. الان ناس كثير بدات تتقبل الفكره، بدانا ننظر على شاشات التلفزيون، نتحدث عن الموضوع، نتلقى مقابلات صحفيه، بدات الامور تكبر وبدانا نشعر انه في هناك يعني قبول جماهيري كبير جدا لهذه الفكره، ومن ثم انطلقت مسيره العوده في 30 من مارس، وتفاجانا انه عدد الذين شاركوا فيه من 30 من مارس كان عدد ضخم جدا جدا جدا، نحن ايضا نحن لم نتوقعه. اوكي. אז בעצם התחלנו לדבר בתקשורת, התחלנו להגיע ליותר אנשים, הרעיון התפשט, הרגשנו שהשטח בשל לזה ושיש קבלה מאוד גדולה של הרעיון הזה, וקראנו לצעדה הראשונה ב-30 במרץ, ומאוד הופתענו מהגודל הבאמת עצום של כמות האנשים שהגיעו. תודה. الان ما بديش احكي عن تفاصيل كثير، بدي اروح انا للب الموضوع. بعد 27 اسبوع في ناس كثير انضمت في البداية، انسحبت عاودت رجعت، يعني في كان مقاربات لعدد الشهداء، طريقة رد إسرائيل كانت طريقة عنيفة جدا، ولكن في الآخر خالص اقتنع الناس أنه مسيرة العودة هي فعل واجب في الوقت الحاضر، لأنه وضح بشكل أساسي أنه هناك مخطط أمريكي واضح لإنهاء القضية الفلسطينية. وثبت هذا الكلام في آخر أسبوعين بعد ما جهود التهدئة فشلت، انه عاد الناس، وشفتوا انتم امبارح عدد كبير جدا من الناس عاد الى ميادين العوده للتاكيد على انه احنا واقفين وراء المطلبين، ازاله الحصار والعوده الى ارضنا. اوكي.
אז באמת עכשיו, אחרי 27 שבועות של ההפגנות, אחרי 27 שבועות של ההפגנות האלה, שאנשים, כאילו הפגנות גם יותר גדולות ויותר קטנות, והייתה אלימות מאוד, אלימות גוברת ומאוד מאוד גדולה על ידי הצבא, הרבה חללים והרוגים. כן. ובאמת כאילו ראינו שלמרות הדיכוי וכולי, אנשים המשיכו להגיע ומגיעים גם למחנות, מחנות השיבה, שזה נמצא כאילו קצת יותר רחוק מהגבול, סביב שתי מטרות, אחת, הסרה של המצור, והשנייה, חזרה לאדמותינו. תפדל. الان هذا بيسالنا بيدفعنا لسؤال ما هو الذي يدفع الناس للاستمرار بمشاركه بمسيره العوده رغم كل هذا العنف الاسرائيلي والقتل غير المبرر بكل بساطه هذا بيرجعنا للجمله الاولانيه في غزه تعيش حاله من الرعب والقلق وانعدام الامل في الحياه عندها يستوي الموت مع الحياه اوكي אז بعצם אנחנו חוזרים, כאילו חוזר לשאלה של מה דחף כל כך הרבה אנשים להשתתף למרות כל ההרג הזה, ואז הוא אומר, כן, כאילו אני חוזר לדבר הראשון שאמרתי, המצב בעזה הוא כזה שאנשים חיים תחת טרור, בדאגה מאוד גדולה, וגם מאבדים עניין בחיים. כן, כן, סליחה, הוא אמר, החיים והמוות שווים, חיים ביחד. بغزة 120 ألف خريج جامعي عاطل عن عمل قولي 20 ألف؟ كم؟ بغزة 120 ألف خريج جامعي عاطل عن العمل بعزة خايم 120 ألف ستودنتين شسيموا التلمودين وموصلين في غزة 220 ألف عامل عاطل عن العمل قولي כן, אבל שוק הסדק, עמל... עמל יעני עמל בנע, עמל כזה. יעני אינדהום מיני. מהנין, אוקיי, אז הוא אומר, יש חיים 220 אלף עובדים מקצועיים, שיש להם מקצוע, שעבדו כבר, והם מובטלים, 220 אלף כאלה, תפדל. في غزة تموت الأم حصر على ابنها لأنها مش قادرة اتعالجه. قولي. בעזה חסרון יעני חוזון? תמות חסרה, חוזון, חוזון. אוקיי. בעזה אימהות מתות מצער על הבנים שלהם בגלל שהן לא מסוגלות לטפל בהם. זה קרה לפני כמה שבועות שאמא, אחרי שהבן שלה נהרג על ידי התקפה של צה"ל, חטפה התקף לב יום אחרי. تفضل. في غزة يصاب الرجل بالجلطة. الجلطة بسبب عدم قدرته على الإنفاق عن أبناء على أبنائه في الجامعة. قولي. شو يعني جلطة؟ بنفى تعيد. بنفى لك. بنفى تعيد. تفضل. بنفى تعيد الجملة. بنفى لك. في غزة يصاب الرجل الأب بالجلطة. بالجلطة. تمام؟ نظرا لعدم قدرته على الانفاق على اولاده في الجامعه. انا مدرس في الجامعه، مدرس الى الجانب العملي ماده، لا يحضر الطلبه لعدم قدرتهم على دفع المواصلات. ومن شو مرسي باونيفرسيتي ومصاب بهذا كذا ش اوات متيم متكف لب بجدهم لا يقولين לממן את הלימודים של הילדים שלהם. יש לי סטודנטים שלא מגיעים ללימודים בגלל שאין להם כסף לתחבורה ציבורית. תפדל. بالاضافه لاغلاق المعابر اللي زوجته من الخليل مش عارفه تطلع عند اهلها، بالاضافه الى اللي بده يروح لاولاده برا مش عارف يروح، اغلاق شديد جدا، معبر مسمى انه مفتوح بيطلعش 400 500 واحد في اليوم. فالوضع في قطاع غزه وضع استوى في الموت والحياه، لذلك يستمر الناس في المشاركة وسيستمر بالمشاركة في مسيرات العودة. אז זה בנוסף גם לסגירה של המעברים, למשפחות שמפוצלות, שהבן זוג חי בחברון ואין אפשרות לעבור, ובקושי עוברים 400 איש במעבר רפיח.
אלו הסיבות שבגללם אנשים ממשיכים להשתתף בהפגנות. תפדל, בנסבל לסואל. هذا بيقودنا حتى نسأل سؤال. طيب هل تستمر مسيرات العودة بالشكل هذا ولا في شكل حضاري آخر زي الشكل الحضاري اللي متواجدين فيه انتوا في القاعة وأنا موجود هنا وممكن نسير في بيننا وبين بعض حوار نحل مشاكلنا لأن ننادي للحياة ولا ننادي للموت. וזה בעצם מוביל אותנו לשאלה, האם יש איזושהי דרך אחרת להמשיך עם המפגן הזה, לא, לא דרך הפגנות, דרך תרבותית אחרת, של, שזה גם מה שאנחנו עושים פה היום, של דיון בינינו, בינינו אליכם. בין קבוצות שונות. ובין קבוצות שונות. אני רוצה להוסיף משהו. לא, לא. בסדר. ולדלת, ما إلنا مفر على الإطلاق سوى الاستمرار في مسيرة العودة والاستمرار في التنظير لمسيرة العودة والحشد لمسيرة العودة ودعوة الناس لمسيرة العودة إلى أن يقتنع الساسة الإسرائيليون أن العودة هي حق للشعب الفلسطيني هو مالك الأرض وعليه أن يجلس نجلس معا ونشوف الآليات اللي ممكن تسمح بالعودة والطريقة اللي ممكن ننفذها بطريقة من أجل حياة أفضل إلنا وإلكم. אז אין לנו ברירה אלא להמשיך בכל הכוח בצעדות המוניות, כדי גם להעביר את המסר לציבור הישראלי שזכות השיבה היא זכות קיימת, ואנחנו צריכים גם למצוא את הדרכים באמת לדבר, לשבת ביחד ולהבין איך אפשר גם לממש את זה למען בצורה שתשפר את החיים גם שלנו וגם שלכם. شكرا كثير احنا نتنقل للسؤال الثالث تمام تفضل اوكي אז الاسئله الثلاثيه اسئله كانت يوتر كثيره لجبهه التكفه بقى ما لدهت خا يكرى بالشبوعات الباقيين اسلامه بهتكفوت של ישראל ويدردلوت של המצב او دفكه رجيه مسييمه واكلات بمصور طيب هذا السؤال احنا له أكثر شوي بالنسبة للفترة القادمة ما شكل التغيير في العصبية القادمة حسب رأيك تسئيد هجومات إسرائيل على القطاع وتدهور العودة أو نوع من التهدية وتسهيلات في الحصار؟ أنا الآن راح أعطي رأيي أنا شخصي يعني أنا براقب هذا الوضع بشكل جيد وأعرف يعني عندي قراءة جيدة تقريبا وهذا رأي شخصي ممكن أكون أنا في مصيب ممكن في أنا أكون مخطئ طولي הוא אומר, אני אגיד את הדעה הפרטית האישית שלי, אני עוקב על הדברים, אחרי הדברים מקרוב, אני כן יודע, אבל אני יכול לטעות ויכול להיות שאני אהיה צודק. תודה. אני אעתקד אנו حل القضية في غزة كان سهل جدا لكن أعتقد أنه إسرائيل توعز لأبو مازن أنه لا يمكن على الإطلاق أن يسمحوا في إزالة الانقسام وعودة السلطة في قطاع غزة إلا إذا سلمت حماس سلاحها وهذا تعرف إسرائيل أنه حماس لن تسلم سلاحها لأنه إذا سلمت سلاحها بدأ تنظر للنموذج اللي في الضفة الغربية وستجده خلال 25 عام لم يكن نموذج ناجح لصنع السلام فهم لن يسلموا سلاحهم تفضل شو يعني توعز اسرائيل توعز لابو مازن نعم توعز يعني بتخلي بتقول له اوكي احكي له اوكي شكرا אז אומר אני חושב שבגדול הפתרון של הבעיה בעזה הוא די פשוט אבל ישראל אומרת לאבו מאזן לא להסכים לשום הסכם פיוס שלא כולל התפרקות של חמאס מהנשק שלו, וחמאס לא מתכוון לעשות את זה, בין היתר בגלל שהמודל שיש בגדה ב-25 שנה האחרונות, כאילו של תיאום ביטחוני ושל כביכול שלום, הוא הוכיח את עצמו כמודל גם כן לא מוצלח וכושל. תפדל. אבו מאזן יעני נפז תהדידתו וסיקטע المال بالكامل عن قطاع غزة وهذا طبعا سيذهب بالناس الى المزيد من مسيره العوده وسيلقي في الناس كل هيتهم في قطاع غزه في وجه اسرائيل معنى انه هناك تصعيد
غير مسبوق راح نشوفه احنا بدا من الاسبوعين الجايات نتيجه تنفيذ ابو ماهد مازن تهديداته بقطع التمويل عن قطاع غزه بالكامل. اوكي אז بجلال החלטה של אבו מאזן בעצם להוביל סנקציות נוספות על הגדה המערבית, מה שאני חושב שנראה בשבועיים הקרובים זה הסלמה רצינית בגלל מימוש האיומים של אבו מאזן ליישם את הסנקציות. תפדל. בעד פטרה מן הזה התסעיד סייחבר אלבוסטאט הסתבקון اللي حاولوا خلال שהרים מאדיים انه يوجد حل للقضيه ما بين حماس ومجموعه من الدول وايجاد تهدئه مع اسرائيل ويدخل الى مدخل انساني سيقود بالكامل الى فصل قطاع غزه ووصول الى تهدئه في قطاع غزه. هذه قراءتي انا. تفضل. القسم الاول بنفع كمان مره نفضل. هذا سيقود الى انهيار الوضع في قطاع غزه ومن ثم يدخل الوسطاء الناس اللي حاولوا انهم يوجدوا حل مصر وميلادينوف معروف السلام الامم المتحده الاتحاد الاوروبي حيحاولوا الان بايجاد حل ما بين حماس وما بين غزه سيقود هذا الحل الى تهدئه مع اسرائيل في قطاع غزه وفصل كامل ما بين قطاع غزه والضفه الغربيه. بس اتاكد انه حسب رايك بعد التصعيد راح يكون تهدئه. نعم بعد التصعيد. اوكي אז הוא אומר שאחרי ההסלמה הזאת שהוא דיבר עליה קודם, לדעתו התערבו גורמים בינלאומיים ואזוריים במטרה באמת לחתום על הסכם רגיעה, הסכם הסדרה עם חמאס, אבל ההסכם הזה יכלול בעצם פיצול מוחלט בין הגדה לרשות. זה מה שלדעתו יקרה. תמם, אם תחלס מה הזה לסואל? هنا حتى في مشكله جديده تخلق لاسرائيل وهي مشكله في الضفه الغربيه. ستنهار الضفه الغربيه وسيكون هناك عنف في الضفه الغربيه اكبر من العنف الموجود في غزه. اوكي هو ما لدهته ما شيء يكره اذا شغم المצב بغداد هولخ لي يدردر יש אני אגיד הזכיר את הבנקים שיכולים לקרוס. אז הוא אומר המצב בגדה הולך להידרדר ותהיה שם לדעתו אלימות גדולה יותר ממה שיש בעזה. תפדל. طبعا هذه الاوضاع اللي راح تقاد الى تهدئه هنا وتدهور للاحوال في الضفه الغربيه هي ليست في صالح احد على الاطلاق. احنا بالنسبه لنا في غزه احنا شايفين ايش اللي راح يصير لانه في جزء من مصر بيوم سح خالص بينشال بالمره مدن ازيلت بالكامل رفح والشيخ زويد المدن هذه كلها هي ازيلت لتوسعه قطاع غزه لانه في مشكله راح تضل انه قطاع غزه 375 كيلومتر مربع لن يتوسع وتوسعته حتكون في سيناء. اوكي אז הוא אומר, באמת המצב הזה וההסלמה הזאת הוא לא האינטרס של אף אחד, זה מה שאנחנו חושבים שהולך לקרות. אפילו מבחינת המצרים, יש ערים כאילו על גבול עזה, חלק המצרי של רפיח ושייח זוויד, שכאילו התרוקנו. לא, שבאיזשהו שלב בעצם לא יהיה מקום, עזה יש 350 אלף קילומטר מרובע. כן. ולא יהיה מקום לכל האנשים שם, ובעצם הולכים, הערים האלה בסיני הולכות להתמלא כנראה ב-350, להתמלא בפליטים מעזה. אוקיי. אורי, למתרגמה, האל ذكرت 5000 קילומטר מרובע? 5000 كيلومتر مربع. لا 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 حكيت 350 كيلومتر مربع 360 كيلومتر مربع هذه مساحه غزه. اما التوسعه في سيناء هي حول وادي العريش وهي اراضي فلسطينيه موجوده في خريطه في لايبراري اوف كونغرس في مكتبه الكونغرس موجوده تاريخها 1851 وهي خريطه رسميه. هذه اراضي فلسطينيه ستضاف الى غزه كانت اصلا لواء غزه. حسب رايك باتفاق التهدئه راح يضيفوا هذا الكسم؟ نعم. اوكي نعم.
אוקיי, אז את רוצה להעביר? אוקיי, אז הוא מדבר בעצם, כאילו הוא דיבר על שני מספרים, אחד השטח של עזה, שזה אמרנו 350 אלף מטר מרובע, ושטח גדול... סבבה, ושטח גדול יותר, אני לא אכנס למספרים, במצרים, בסיני, שעל פי מפות ישנות, זה בעצם שייך לפלסטין, זה שטחים כאילו שהיו חלק מפלסטין היסטורי. כן, ובהסכם לדעתו בעצם יצרפו את החלק הזה לעזה, בהסכם שיחתם בסופו של דבר. תן, בשקור רק על הדל איג'אבאד, אג'וויבה, הוא עשה איקונו אסילה מן לג'ומהור, תמם? אוקיי, טוב, יש זמן לחמש שאלות קצרות וממוקדות לאיסם. אחרי השאלות האלה, שאני אתרגם אותם לאיסם והוא יענה במרוכז, יהיה גם זמן להערות יותר ושאלות כאילו יותר ארוכות אחרי שנעשה איזושהי הפסקה. אבל עכשיו חמש שאלות ממוקדות, ממש משפט, תעלו לפה ונתרגם אתכם. My question is, what's the next step that the the people of Gaza Strip should do? What do you think it's the next move? What's the idea how to change the things in the field, you know? שאלה שלי, עד כמה הפילוג בעצם בין הנגות בגדה ובעזה הוא מכריע, ואיך אפשר לפתור את זה? כי בעצם אבו מאזן בעצם משתף פעולה עם המצור על עזה כרגע. السؤال هو كدش الانقسام بين القيادات في غزه وفي دافه خاسم وكيف ممكن نحل هاي المشكله عشان ما يعصف ابو مازن ما عشان ابو مازن يساهم مع الحصار على غزه تمام ايش قال لشو؟ ايز سوق للتنيخه אפשר לעשות מפה? מה אנחנו, האנשים הישראלים, יכולים לעשות בעיניך? אוקיי, ופי כמאן סואל מן הג'ומהור. איש חסב רייק איחנה כנאס הון בנפן נעמל, כיף בנפן נדעם אל ודע, ונדעם אל נדע לפירז חסב רייק? נו. כן, ניר, יואב, ואז זהו. איזה מסקנות הוא מרגיש ברחוב שהציבור מרגיש ממנהיגים מהעבר, כמו ערפאת לדוגמה וכאלה, שהם כאילו, שהוא מרגיש שהציבור הסיק מהם מסקנות לגבי המאבק היום, איך לפתח אותו? מסקנות מהפעולות של המנהיגים האלה? כן. كمان سؤال من جمهور اي استنتاجات من التاريخ اعمال القياده بالماضي عرفات وشخصيات اخرى اي استنتاجات من التاريخ الناس في غزه ياخذوا يستنتجوا من التاريخ ايش ده هيك ما رمات التنيخه برخوف حماس באמונה שבעצם אין יכולים להביא איזשהו שינוי לעזה. הוא בעצם אמר שהוא לא פעיל. חמאס הוא שוכר. כן. מה רמת התמיכה, והאם יש אמונה בחמאס? אוקיי. ולסואל אחר מן הג'ומהור, מה היא, כם נאסו, כדש נאס בלכותה בדעמו חרקת חמאס, وإذا بيأمنوا إنه حركة حماس رح تشبه هذا المطاب كده رح تحسن الوضع في غزة يعني رح تجيب إنجازات نعم اوكي بنفى تجيب وأنا بترجع طبعا طيب ماشي الحال اوكي بدنا أول شيء عشان نفهم كيف ممكن إنه
ننهي الانقسام عشان أبو مازن يشارك لازم نفهم ليش الانقسام صار. الانقسام ما صار لأنه حركة حماس أرادت أن تستولي على السلطة. حركة حماس أصلاً كانت هي اللي انتخبت في السلطة. الانقسام صار لأنه المنظومة الدولية وإسرائيل لم تقبل بأنه حركة حماس صارت في السلطة. لو إسرائيل قبلت في ذلك الوقت كان وفرت كل السنوات الطويلة هذه إن هي تسعى إلى التفاهم على تهدئة مع حركة حماس، كانت حركة حماس حتكون في السلطة، كان استطاعت إسرائيل أن تتفاهم على أصول أفضل كتير من الوضع القائم، لكن هذا كان اجتهاد إسرائيل. تفضل. אז הוא אומר שבשביל להבין איך לסיים את הפיצול בין ההנהגות של פתח וחמאס או בין הגדה לרצועה, צריך להבין למה הוא התחיל, והוא לא התחיל בגלל שחמאס רצו להשתלט על הרשות, כלומר זאת לא הסיבה, אלא הסיבה היא שישראל לא הסכימה שחמאס יקחו בעצם חלק במוסדות של הרשות. ואם ישראל הייתה מסכימה או מגיעה לאיזשהו הסדרה עם חמאס לזה שהם יהיו חלק מהמוסדות האלה, אז הפיצול בין חמאס לפתח לא היה קיים. אתה חושב שאלית אוברמת מה חרקת חמאס? מה אוברמת מה סולטה פלסטינית? ולדלק, מעניה, לו כן في נוואי סדק عند ישראל לתפאות, כן תפאותת על שיא אפטר. על עמום, مش هذا هو المهم. المهم الآن نفهم إيش رؤية حماس وما الذي سبب الانقسام حتى نزيله، وإلا حنضل ندور في حلقة مفرغة. حركة حماس ترى إنه مسار السلام تبع أوسلو لن يأتي للفلسطينيين بشيء، وهذا الكلام أدركه أبو عمار وتم اغتياله. تفضل. أوكي. أومر ش תנועת חמאס חושבת שהסכימי אוסלו לא נתנו שום דבר לפלסטינים, וזה משהו שערפאת ידע ורצחו, כאילו התנגשו בחייו של ערפאת. לדלק, אם כן, אנחנו בדנה נעמד שיוד מלאקיסר, אנחנו בכל בסרטה, אני בדי אדמיג הדה הג'וואב مع السؤال اللي سألتوه أنتم، ماذا يجب عليكم أنتم أن تفعلوا؟ لأنه هنا الحل. الآن إحنا شعبين، إحنا في غزة موجودين وفي مناطق أخرى، وإحنا أصحاب الأرض. إما أنه أنتم تؤمنوا بالحكي هذا أو لا تؤمنوا بالحكي هذا. إذا تؤمنوا بالحكي هذا، الشعوب يجب أن تختار ممثلين وتجلس لتوجد برنامج وطني حتى نعيش مع بعض. تفضلوا. אוקיי, אז אני רוצה לחבר את השאלה של הסיום הפיצול לשאלה של מה אתם יכולים לעשות. כאילו, אם הבנתי נכון, תעזרו לי. מה שאתם יכולים לעשות זה, כאילו, להבין, אם אתם מבינים שגם לנו, כאילו, יש זכות לאדמה הזאת, שזה האדמה והבית שלנו, אז, ואפשר, כאילו, ושאנחנו גם צריכים לחיות פה. אז אתם צריכים גם לבחור נציגים שיהיו מוכנים לשבת ולקדם. כאילו אמר שיש שני עמים שחיים פה, ואם אנחנו מסכימים עם זה שיש שני עמים שחיים פה ושניהם הבעלים של האדמה שיש פה, גם בעזה וגם במקומות נוספים, אז שני עמים צריכים לבחור נציגים שיסכימו לשבת, לדבר ביחד ולמצוא פתרון לאומי אמיתי לבעיות האלה, שמכיר בשני הלאומים שחיים פה. زي ما صار في مسيرات العودة، إحنا طلعنا الفكرة وبعدين ننظر فيها وبدأ الناس تتحلق حول الفكرة. ولذلك أنا بأدعوكم إنه توجدوا من طرفكم حدا يستطيع يتحدث مع حد هنا، ونحاول إنه إحنا نعمل لأنفسنا برنامج كيف نستطيع أن نعيش سوياً. ما هو شكل الدولة، ما هو شكل الحياة اللي إحنا بدنا إياها مع بعض، نعيش مع بعض بني أدمين، كبشر، كناس تحيا في عصر الميديا وعصر الانفورميشن، عصر التكنولوجيا، مش في عصر الظلمات والسواد والقتل والتخريب. اوكي، אז בעצם מה שאני מציע לכם לעשות זה שאתם תמצאו את היכולת וגם מישהו, אנשים מהצד שלכם שיכולים לדבר איתנו, ואנחנו ביחד יכולים
לדון ולחשוב ולדמיין את המדינה שכולנו נגור בה פה ביחד. איזה סוג של חיים? כן, איזה סוג של חיים. تفضل الان بالنسبه لسؤال اي استنتاجات من القيادات والتاريخ طبعا في استنتاجات اي شيء يريد السياسيين الساسه ان يفرضوه على الشعب اذا لم يكن نابعا من الشعب سيفشل بكل بساطه هذا استنتاج مهم جدا وهذا هو سبب الانقسام بين فتح وحماس لانه فتح تفضل אז הוא אומר, בנוגע למסקנות מהעבר, לגבי המנהיגים וכולי, כמובן שיש מסקנה, והמסקנה שלו זה שכל דבר שיבוא מהמנהיגים, ואין לו, והוא לא נובע, הוא לא בא גם מאנשים מהשורה, הוא ייקשר. פתח ذهبت في اتفاقية دون ان تستند للشعب ولا تستند واعتقدت انه استمرار تأجيل الأمور للحل النهائي للحل النهائي ممكن يجيب يحل الإشكالية ويخضع الآخرين وحماس قاومت هذا الكلام وقالت مستحيل أعطونا شو اللي أنتوا اتفقتوا عليه بصراحة وضوح نفهم شو مستقبل القضية الفلسطينية طالما الخلاف هذا قائم عمره ما حيصير في جسد اللي هو بين فتح وحماس أو حيكون في حل سلمي بين الشعبين تفضل أوكي אז בעצם הוא נותן דוגמה לזה שפתח חתמו על הסכמי אוסלו מעל הראש של אנשים, הרבה מהפרטים היו חסויים, היה איזושהי דחייה כאילו של הפתרון הסופי, וזה משהו שבין היתר גם תנועת חמאס התנגדה לו ואמרה, אוקיי, צריך, כאילו, תחשפו מה אתם מתכננים, שנראה את הפרטים, יש כאן אל נוקטה אל אחירב? بعد انه حماس طلبت شفافيه لا مش طلبت شفافيه طلبت من فتح ما هو الحل النهائي لشكل الدوله حتى توافق عليه او ترفض اوكي لم تستطيع فتح ان تقدم شيء للشعب الفلسطيني بتقول والله هذه هي الاتفاقيه النهائيه كلها هي تاجيل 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 لما 25 سنه راحوا على الفك אז عمر מה שהיה זה שפתח בעצם חתמו על הסכם שהוא לא הסכם סופי, שאין שם איזשהו מוצר מוגמר שאפשר להציע אותו לאנשים, הכל דחייה על דחייה על דחייה, והנה 25 שנה עברו ושום דבר לא השתפר. תפדל. לאן נגיד לסואל האחיר. מה לעדד الذي ידעם חרקת חמאס ויאמינו אבנה, יאמינו אנה חמאס ستأتي مثلا بالحل. الإنسان بيختار طريقه من خلال او بقراره من خلال مجموعه من البدائل القرارات يعني مثلا اذا حماس ترى ان مقاومه الاحتلال هو الطريق هل في حدا على الساحه الفلسطينيه بيرى شيء اخر عشان الناس في غزه تقول والله انا مع الشيء الاخر فيش غير مسار التفاوض ومسار المقاومه الان مسار التفاوض يوم عن يوم بيفشل والناس بتروح عنه ولذلك انقسمت حركة فتح وانقسم الناس وسيستمروا في الانقسام مسار المقاومة الناس لها حق وكل واحد عنده حق مسلوب من حقه أن يقاوم للوصول لهذا الحق فالناس ما عندهاش خيارات أن تختار حماس أو غير حماس هاتوا حل بكرة الصبح نقعد إحنا مع بعض هاتوا حل وأنا بأكد لك أنه معظم الناس هتروح مع الحل أوكي אז אומר בנוגע לשאלה של תמיכה של אנשים בחמאס, תמיכה של אנשים בתנועות פוליטיות ובפתרונות תלויה באלטרנטיבות שיש. וכרגע, שתי האלטרנטיבות המוצגות זה המסע ומתן, כאילו דרך המסע ומתן סטייל אוסלו, ודרך ההתנגדות, כאילו בעצם ההתנגדות האלימה, כאילו שחמאס מוביל. אם אתם עכשיו, אם אני או מישהו נבוא ונציע פתרון, פתרון כאילו גם מהצד הישראלי וכולי, פתרון... כן, הוא אומר לנו, תציעו, תציעו פתרון. אני מבטיח לכם שאם תציעו פתרון רציני, אנשים יתמכו בו. תפדל. طيب هذا هو انا جاوبت الخمس اسئله اوكي اوكي تسلك تسلم تسلم كثير بشكرك كثير يعطيك العافيه
שאלה לתתון כמה ניקרן של הר שהוא עומדת בלתי מבטא